דיקסון, ג'ון אוגו, ודני עמוס עודף, ברדה נוגח, ברדה כובש, הפועל באר שבע אחד, הפועל אקו אפס. שער ליגה מספר 10 למספר 10 של הפועל באר שבע, 1-0, מוצדק לכל הדעות. מוצדק לכל הדעות, לעמוס לא היה הרבה מה לעשות מול הכדור הזה. הכדאי שנתמקד בעליניב ברדה בשער הזה, תראה, זה לא שער קל, קודם כל כאן ההגבעה, הניסיון של אוגו פה, עמוס, הייתה שם התאיה, הכדור פוגע בשחקן, אבל ניתז כאן, תראה את ברדה, הוא מגיע לכדור, מכוון, שם את המצח, דואג שהכדור ילך רק למסגרת, ועושה שער מזווית די קשה. כאן הניסיון של אוגו, הכדור פוגע שם בשחקן ומטה את עמוס, אבל הלחץ של באר שבע כל כך כבד, גם במחצית הראשונה וגם עם פתיחת השנייה, שבסופו של דבר השער המיוחל הזה מבחינתם מגיע.